עשינו את זה, חבר'ה. אנחנו בנורווגיה. היום אני מתחיל את המסע הכי מטורף שעשיתי בחיים שלי. אני יוצא לטיול מטורף בכל אירופה, בלי שום תוכנית מוכנה מראש. בלי רכב, בלי מקום לישון, רק אני, התיק שלי והאוהל. וכל זה בשביל דבר אחד. החופש, חופש, חופשי, חופש, זה החופש. למצוא מה זה החופש הזה שכולם מדברים עליו. מה המשמעות האמיתית של המילה הכל כך גדולה הזאת. אני יודע איך המסע הזה יתחיל, ואין לי שמץ של מושג איך הוא ייגמר. אני בטוח שיהיו רגעים מדהימים וגם רגעים קשים בדרך. אבל אני שמח על התהליך. בואו נתחיל. בוקר טוב חברים, יום ראשון שלנו בנורווגיה. הגענו למקום הראשון שאנחנו הולכים לתפוס בו טרמפים וניתן בראש, מקווה שיעצרו לנו. אתמול התחלנו את המסע שלנו בטרמפים. היה טרמפ ראשון מצוין, טרמפ שני חלום, אנשים טובים, מעניינים, שיחה זורמת. אחר כך הגענו לצומת שאת האמת, אחלה צומת לטרמפים, אבל לא הלך לנו. היינו תקועים שם 5 שעות, אנשים לא עצרו, וגם שאנשים שעצרו ואמרנו להם איפה אנחנו, אז התחילו להגיד אמירות כאלה ואחרות. היה לנו פחות טוב. נתקענו שם, ורה לא הרגישה טוב בכלל, ונאלצנו לחזור לאוסלו. זה מאוד מבאס אותי שזה מה שקרה, אבל היינו חייבים. היום התחלנו את המסע שלנו מחדש, עלינו על אוטובוס שאת האמת די מקרב אותנו. זה קצת סוטה מכל הקטע של הטרמפים, אבל אין לי בעיה. תראו לאיזה מקומות אני מגיע. זה מטורף מבחינתי. אני באמת מעריך כל שנייה שאני פה, עם הנופים האלה, עם המקום הזה. ואנחנו ממשיכים בכל הכוח. הרגשתי שאנחנו צריכים ליישר את הקו הזה. ואנחנו נותנים בראש, חבר'ה. ממשיכים במסע. בוקר אור חבר'ה, אנחנו אחרי הלילה הראשון שלנו באוהל. היה לילה טוב. אני מתחיל להרגיש את כל החופש הזה שאני מדבר עליו, ואני מת על זה. יאללה, בוא נטרוף את היום. עשיתי את זה. עליתי את ההר, שאין לי מושג מה השם שלו, כמו כל מקום שאני נמצא בו בטיול הזה. יש פה פיורד מהמם, אתם תראו אותו בסרטון כנראה. וכל הטיול הזה אני רודף אחרי החופש. אבל גם תוך כדי הטיול אני שואל את עצמי, מה זה חופש? אני לא יודע מה התשובה, אבל אני חושב שזאת היא מטרת הטיול, להבין מה זה חופש. כי כרגע הכל איך שאני חי בו, זה איך שדמיינתי חופש בראש שלי. אז שהייתי בארץ, שהייתי עובד, הייתי מרגיש תקוע, וזה כל מה שראיתי בראש שלי, רק את הדבר המדהים הזה. ועכשיו שאני פה אני בעצם מנסה להבין באמת לעומק, מה זה החופש הזה שכל כך חלמתי עליו. ואני מקווה שאני אצליח לקחת אתכם איתי למסע הארוך הזה, וביחד נבין מה זה החופש.
היי חבר'ה, מה המצב? אני חושב שכרגע הגעתי לפיק של הטיול עד כה. זה הנוף הכי מטורף שראיתי בחיים שלי. מקודם היה פה שקיעה, ופשוט איך שהשמש נגע בזה ובים, זה היה פשוט באמת, הרגיש לי משהו אלוהי, מה שקרה פה. כי באמת עוד שנייה דמעתי מרוב אושר, ואני כל כך אוהב את הטיול הזה ולאיפה שהוא מתקדם, ואני כל כך שמח שאתם איתי במסע הזה. מה המצב חבר'ה? אני בגרמניה. אתמול ורה חזרה לארץ. מעכשיו אני מטייל סולו. היינו עכשיו קצת בימי מעבר. ועכשיו אני ממשיך בטיול כמו שצריך. היום היה יום קשוח, ממש קשוח. אבל בסוף הגעתי למקום הזה. אני ישן פה, פתחתי פה את האוהל שלי מאחורה. ואנחנו ממשיכים במסע בכל הכוח. מקווה שמחר יהיה יום יותר טוב. היום היה קשוח. טוב חבר'ה, אז אחרי כמה ימים שהיו לא משהו בלשון המעטה, סוף סוף יש לי יום אחד טוב. מי שהתחלתי לטייל סולו זה יום הראשון שטוב. המזג האוויר לטובתי, סוף סוף. ואני נותן בראש היום. יצאתי, טיילתי, ראיתי את הערים. וואלה, כרגע גרמניה סבבה, ממש סבבה לי. מה המצב חבר'ה? אני פה בגרמניה, באיזה דירה קטנה ששכרתי. זה הנוף. וואלה, היום סוף סוף היה מזג האוויר כמו שצריך. אני ממש מבסוט. הייתי פה באיזה אגם, נוף מדהים, נוף של הר. האמת, החזור היה קצת מסובך, רציתי לרדת באוטובוס, והאוטובוס היה מפוצץ למקום. אז ירדתי הכל ברגל, ומסתבר שזו החלטה כנראה הכי טובה שעשיתי בטיול. היה לי כיף, נהניתי, שמתי שירים, צילמתי קצת, נוף מטורף כל הדרך, שעה של הליכה, ואני חושב באמת שהרגשתי ממש חופשי כל ההליכה הזאת. ממש נהניתי, ולסיים את היום בנוף הזה, אין יותר כיף מזה, ויאללה, מתחיל ללכת יותר טוב, ואני מבסוט. חברים, הגענו לאיטליה, אנחנו נותנים בראש, הזכרנו רכב, ומעכשיו הטיול הולך להיראות אחרת, והולכים למצוא את החופש. Let's go! מה המצב חבר'ה? שחר מעריכה פה. שחר נהנה קצת יותר מדי באיטליה, ושכח לצלם לכם קטעים ליוטיוב שם. אז קחו כמה קטעים במונטאז' קצר מאיטליה. מקווה שתהנו. פיס.
מה המצב חבר'ה? אני פה ממש לקראת הסיום שלי באיטליה. הגעתי לאגם הזה. את האמת, צ'יל פה רצח. כאילו אני נראה לי לשבת פה כמה שעות. קצת להירגע מכל הטיול המטורף הזה. כי צריך קצת להירגע ממנו לפעמים. השבוע האחרון היה טוב, טיילתי באיטליה הרבה. היה רכב, אז זה היה יותר קל. הרבה מקומות היו סגורים בגלל שעדיין לא התחילה פה העונה. אבל עד עכשיו דווקא איטליה ממש טובה. נוח פה, רגוע פה, וזה מה שאני מחפש. מה המצב חברים? אני פה באוסטריה עכשיו. אני עושה פה איזה מסלול, הגעתי לפסגה. זה מסלול האמת יחסית מוכר עם הגשר הזה למעלה. עשיתי אותו, היה יחסית קשת האמת. ועכשיו אני כבר פשוט יושב פה בפסגה איזה שעה. שומע שירים כאילו טייפ שיט כזה כאילו. חושב אני טורפין. מרגיש כמו טורפין. ואני פשוט מרגיש טוב. כאילו אני יושב פה כבר שעה ולא בא לי לזוז. זה הרגשה מטורפת. אני חייב לשתף את זה, כאילו להוציא את זה ממני, שזה פשוט הרגשה מטורפת. אני פשוט יושב פה ולא בא לי לזוז. זה הנוף שלי. רגע, אני אראה. זה הנוף שלי פה, הכל. פשוט לא בא לי לזוז. זו התחושה בין הכיפיות שהיו לי בחיים. אני מבסוט. מה המצב חבר'ה? כפי שאתם שמים לב אני בישראל. רשמתי את האמת איזה משהו בטלפון כזה שפרקתי קצת ואני רוצה להקריא לכם את זה. בשבוע האחרון שלי בטיול היו לי יותר מדי בעיות. החלטתי לחזור לארץ להתאפס. את הסיבות אני אשמור לעצמי הפעם. אני אחזור ממש בקרוב לאירופה ואסיים את הטיול כמו שצריך. אם אני לא טועה, הסרטון הזה אמור לעלות כבר שאני בחול שוב. לצערי לא באמת הצלחתי למצוא את המשמעות האמיתית של החופש בטיול הזה, אבל אני מבטיח שאני אחזור לטייל, זאת תהיה המטרה שתהיה לי מול העיניים. אבל כן למדתי שני דברים מהטיול הזה שאני רוצה לשתף אתכם בהם. הדבר הראשון זה שאתם מסוגלים לכל כך הרבה ממה שאתם חושבים שאתם מסוגלים. אני באמת מאמין שכל בן אדם שמאמין בעצמו ובדרך שלו וירדוף אחרי החלום שלו, יכול להשיג הכל. היו לי רגעים קשים ורגעים מטורפים בטיול הזה. אבל הדבר הכי גדול שלקחתי מהטיול הזה, זה את עצמי. וכמה שאני יכול לעשות כל מה שעולה לי בראש ולהצליח. המסקנה השנייה שלי זה שלפעמים צריך לדעת מתי לשחרר בהווה, כדי שיהיה לכם יותר טוב בעתיד. ואני בטוח שהמסקנה הזאת תשתלם לי מאוד, שאמשיך את הטיול הזה כמו שצריך. אם הגעתם עד לפה, אני מאוד מעריך את זה, ושימו סאב אם אהבתם את הסרטון. אני הייתי אני, וניפגש בהרפתקה הבאה. פיס.